היי, תודה שהצטרפתם אלינו לפרופלן אקספרט טיווי. היום נלמד כל מה שחשוב לדעת כדי לגדל בבית חתולים בריאים ושמחים. גם כאן הכל מתחיל בצלחת או בקערה. ברחוב החתולים אוכלים הכל, אבל בעצם הכל זה לא תזונה מאוזנת. דוקטור עינת יס, נתחיל איתך. את מומחית לרפואה פנימית של חיות מחמד ויועצת לחברת פורינה ישראל. תעשי לנו סדר בצרכים התזונתיים של חתול הבית. אז חתולים הם חיה מאוד ייחודית, גם מבחינת אופי וגם מבחינת התנהגות וגם מבחינת הצרכים התזונתיים. חתולים הם מה שנקרא קרניבורים אובליגטוריים. זה אומר שהם אוכלי בשר מחויבים. ההזנה שלהם חייבת להתבסס על חלבון מן החי. לא רק זה, הם גם נדרשים לרמות חלבון יותר גבוהות, למשל מכלבים. חתולים לא יכולים לייצר נוטריאנטים חיוניים בגוף. יש משהו כמו 41 נוטריאנטים שהם חייבים לקבל מההזנה, ושוב, ההזנה היא בשר מן החי. בין השאר מדובר בחומצות אמיניות חיוניות כמו טאורין וארגינין, ויטמין A וחומצת שומן מסוג חומצה ארכידונית. זה אומר גם בגלל זה שחתולים לא יכולים להיות צמחוניים, אין מה לעשות. חתולים שניזונים מהזנה מאוזנת, זו הזנה שבאמת תכיל את כל הנוטריאנטים החיוניים. זה אומר שחתולים לא יכולים לאכול מזון של כלבים וגם לא הזנה ביתית. כל ההזנות האלה יביאו אותם לחסרים תזונתיים. אנחנו נדבר על זה בהמשך. בוא נדבר קצת על אוכל רטוב ואוכל יבש. אוקיי. אז בגדול באמת מזונות לחתולים מחולקים שתי קטגוריות עיקריות, מזון יבש ומזון רטוב. לכל סוג מזון יש את היתרונות שלו. מזון יבש קל יותר לאחסן, הוא נשאר יותר זמן טרי בקערת ההגשה. הוא גם מאפשר לחתול ללכת ולגשת מספר פעמים לצלחת ולאכול כמויות קטנות, רוב החתולים כך אוהבים לאכול. הוא גם עוזר לשמירה על בריאות החניכיים והשיניים. למזון רטוב יש יתרונות משלו. מזון רטוב מכיל יותר תחולת מים, ולכן בעצם מעודד צריכת מים, שזה חשוב בחתולים. מזון רטוב גם הרבה פעמים מכיל יותר חלבון, והוא כמובן מגיע במגוון טעמים ומרקמים. חברת פורינה מאמינה שכדאי להציע לחתולים את שני הסוגים של המזונות, גם מזון יבש וגם מזון רטוב, כדי לתת להם בעצם ליהנות מכל העולמות וגם להרגיל אותם למרקמים שונים. מה עם אוכל שונה בשלבים שונים בחיים? אז כן, יש מזונות לשלבים שונים בחיים. יש מזונות חתולים שהם לחתלתולים. חתלתולים צריכים עוד יותר חלבון גבוה וצפיפות אנרגטית גבוהה. יש מזונות שמתאימים לחתולים בוגרים, ואפילו כאלה שמתאימים לחתולים לאחר סירוס או עיקור. המזונות האלה בעצם נועדו למנוע השמנת יתר, שאפשרית אחרי סירוס או עיקור, והם גם נועדו למנוע היווצרות של קריסטלים בדרכי השתן, שהם יותר נפוצים בבעלי חיים אחרי סירוס או עיקור. יש גם מזונות לחתולים מבוגרים, כי גם להם יש צרכים ייחודיים משלהם. זה מדהים שיש כל כך הרבה אפשרויות שהן קיימות לנו. כשאני קונה אוכל לחתול שלי, אני לרוב מתבססת על ההמלצה של הווטרינר שלו. איך אני יכולה לעשות בחירה מושכלת בעצמי בין סוגי המזון השונים שקיימים בשוק? אז בעצם מה שכדאי זה להסתכל על שק המזון, להסתכל על התווית ולראות את הפרטים עליה, יש שם הרבה מאוד מידע. קודם כל יש את הכותרת שמדברת על זה, אומרת לנו לאיזה באמת גיל מותאם המזון, והאם כמו שהזכרתי הוא מזון שמתאים לחתולים לאחר סירוס או עיקור. יש לפעמים גם התוויות נוספות, למשל חתול עם רגישות במערכת העיקור, או חתול עם רגישות הורית, יש מזונות שיותר יתאימו להם. עוד משהו זה להסתכל על רשימת הרכיבים. רשימת הרכיבים בעצם מונה את כל חומרי הגלם והתוספים במזון. מזון איכותי, בעיקר מזון של חתולים, הרכיב הראשון יהיה חלבון, ובדרך כלל גם חלבון מן החי. על התווית יהיה לנו גם את התחולה התזונתית באחוזים. שוב, חתולים, מזונות של חתולים הם עתירי חלבון יחסית. ויהיה לנו גם את שם היצרן. ובעצם כדאי ומומלץ לבחור במזונות שהם של חברות בעלות ניסיון ומוניטין. אלה חברות שמפתחות את המזון לאחר הרבה מאוד מחקר מדעי, והן בעצם מעניקות לחתול שלנו מזון שהוא מאוזן, מזון מלא, שעונה על כל הצרכים התזונתיים. תודה, עינת. אחרי שבחרנו את האוכל שהכי מתאים לחתול שלנו, צריך ללמוד איך להכיל אותו נכון. בשביל זה אנחנו פונים לדוקטור עופרה גלילי, רופאה וטרינרית ומומחית להתנהגות בבית החולים הווטרינרי בית דגן. עופרה לא יכלה להגיע לאולפן היום, ולכן יונה לנו מהקליניקה. עופרה, מה שלומך? בסדר גמור, תודה.
איך הופכים למומחים בהתנהגות בעלי חיים? בארץ אנחנו שתי וטרינריות שאנחנו הראשונות בתחום, אנחנו מעל 20 שנה עם ניסיון מעשי, וקיבלנו הכרה כמומחיות ישראליות לטיפול בבעיות התנהגות של חיות. מעניין מאוד האמת. איך אפשר להשתמש בידע הזה כדי לבסס הרגלי אכילה נכונים אצל חתולים? למעשה, התחום שלנו, אנחנו מנסים גם לחנך נכון את הבעלים, להסביר להם בהתבסס על הביולוגיה של החיה, במקרה הזה של החתול, איך להתנהל נכון עם החתול כדי למנוע בעיות התנהגות, וכמובן יש לנו כובע נוסף של טיפול בבעיות התנהגות, אם יש איזה בעיות כלשהן. אבל כדי למנוע בעיות התנהגות בתחום האוכל, ההמלצות צריכות באמת להתבסס על הביולוגיה, על היצר של החתול. הנכון הוא להמליץ לבעלים לשים אוכל חופשי בבית, החתול ניגש כ-13 פעם ביום, לאכול. אם אנחנו נגביל את האוכל, יהיה לנו חתול עצבני, ואנחנו לא רוצים כמובן, יכולות להיות בעיות רפואיות, כמו השמנת יתר בגלל סיבות שונות, שבגללם אנחנו נגביל את החתול. אז זה המלצה אחת. 13 פעמים ביום החתול ניגש, לכן האוכל צריך להיות חופשי. המלצה שנייה טובה למנוע בעיות התנהגות, זה לחשוף את הגרור החדש עד גיל חצי שנה למגוון מזונות. במידה ולא נעשה זאת, והחתול יתקבע על מזון אחד ופתאום יהיה מחסור, חתול יכול להריב את עצמו ואנחנו לא מעוניינים בזה, יכול ליצור בעיות רפואיות קשות. אז לחשוף למגוון מזונות ובמיוחד גם לשים דגש על מזון רטוב, שאפשר גם להשתמש בו כצ'ופר במצבים שונים, וגם להחביא בו כדורים, אנחנו צריכים לתת אנטיביוטיקה בהמשך או כל דבר אחר. אז זה דבר מאוד חשוב. דבר נוסף, מתבסס על הביולוגיה של החתול כצייד על, לפזר צעצועי אוכל, את האוכל לשים בכל מיני דיספנסרים שהחתול צריך לזיז, לגלגל, כדי להוציא את האוכל, פה מזון יבש, פה מזונות רטובים, או לפזר את האוכל בבית בכל מיני מקומות, כי יש לנו צייד על ואנחנו רוצים לאפשר לו לבצע פעולות של צייד, והכל מתבסס על הביולוגיה וכדי למנוע בעיות התנהגות בהמשך. 100%, תודה רבה אופרה, אנחנו נחזור אלייך בהמשך. חתולים ידועים כחיה נקייה מאוד, אבל גם בכל מה שקשור לטיפוח יש נושאים שצריך לשים לב אליהם. מהגידול של שלופי, הבנתי כמה השיניים, נגיד, הם נושא רגיש. דוקטור טל שפיצן, וטרינר פורינה, כמה באמת צריך להשקיע בטיפוח של החתול? אז ככה, באמת, בוא נגיד ככה, לקלי החתולים, אנחנו כבר יודעים שזה מי שכנראה רוצה למות יעשה את זה. זה לא יקרה. כן, זה משהו שמאוד קשה לעשות אותו, אלא אם כן החתול בהרדמה. אם אנחנו, בעניין של השיניים, כמו שאנחנו מצחצחים שיניים לנו פעמיים ביום, גם לחתולים צריך פעמיים ביום לצחצח שיניים. אצל חתולים באמת הרבה יותר קשה לקחת ולצחצח, הרבה מהם לא משתפים פעולה, אבל כן, את המשחות האנזימטיות המיוחדות שנועדו לצחצוח שיניים לחיות מחמד, אפשר לשים על גב כף הרגל, ואז הם מלקקים בעצמם את המשחה, ובצורה הזאת הם עורכים אותה באמת על החניכיים. על גב כף הרגל של החתול? כף היד של החתול, וואו. כן. כף הרגל הקדמית. כן, כן. כן, זה מפריע להם, ואז הם מלקקים. גם חלק מהתרופות אפשר לתת ככה. מה אתה אומר? כל יום לומדים משהו חדש. הברשה של חתולים, כדאי להרגיל חתולים מגיל צעיר להברשה, כמובן, כי כחתול בוגר יהיה לנו יותר קשה. אבל הם אוהבים את זה. אפשר לעשות את זה, כן, כתוך כדי משחק, תוך כדי משהו נעים, וזה בהחלט יכול לעזור גם עם הנשירה בבית, וגם ככה לעצמם לטפח את הפרווה. הם בעצמם מטפחים מאוד את הפרווה, הם מלקקים את עצמם כל היום, מטפחים את עצמם הרבה יותר משהו. בוא נדבר על הגזירת ציפורניים וניקוי אוזניים. מה הסיפור של זה? אז לגזור ציפורניים לחתולים, תכלס, אם הוא חתול שיוצא מהבית, לא לעשות את זה, כי אנחנו מונעים ממנו את ההתנהגות הרגילה שלו. וגם כאן, אם, לא יודע, חתול בגלל שבבית רק ורוצים, רק אצל הווטרינר, וגם זה במקרים מאוד מוגבלים. אבל תגן אותי אם אני טועה, סליחה פה שאני יוצאת בהצהרות, אבל זה לא קצת להתעלל בהם, הרי זה כל העניין שלהם, זה לשחק עם הציפורניים. בדיוק לכן אמרתי שרק במקרים מאוד מיוחדים ומאוד ספציפיים, עושים את הגזימת ציפורניים, את הגזירת ציפורניים, זה משהו שבעיקרון אנחנו משתדלים מאוד להימנע ממנו. ולגבי אוזניים, גם שמה רק אחרי הדרכה אצל הווטרינר, אפשר לעשות ניקוי של האוזניים, לא הרבה מהחתולים משתפים עם זה פעולה.
מעניין למה. תודה רבה. עכשיו אנחנו מגיעים לנושא כאוב, מגפת השמנה אצל חתולים. חתולי הבית חיים בסביבה מפנקת עם בופה פתוח, ולא ממש צריכים לצוד את האוכל שלהם. הם אוכלים יותר מחתולי רחוב, מוציאים הרבה פחות אנרגיה. זה שם אותם בקבוצת סיכון לעודף משקל. עינת, עד כמה הבעיה הזו נפוצה היום? אז באירופה כן יש מחקרים, והמחקרים מצאו שכ-30% מחתולי הבית סובלים מהשמנת יתר. בארץ אין לנו סטטיסטיקה ידועה, אני לא אתפלא אם זה מאוד מאוד דומה, וכמו שאמרת, זה באמת חתולי בית שיש להם מזון חופשי, והם עושים הרבה פחות פעילות. ואיך אפשר למנוע את השמנת יתר הזו? אז כן חשוב למנוע השמנת יתר. השמנת יתר בחתולים ממש כמו בכלבים ואנשים, יכולה להביא גם להחמרה של מחלות קיימות, ואפילו להופעה של מחלות חדשות. השמנת יתר נקשרת לבעיות מפרקים, לסכרת מסוג 2 של עמידות לאינסולין, יכולה להחמיר מחלות לב ונשימה, ולגרום לסינדרום שנקרא סינדרום הכבד השומני. לכן, בכדי לנסות למנוע השמנה, כדאי קודם כל להיצמד לטבלאות ההכלה על אריזת המזון, כן להציע מזון חופשי, אבל בעצם מוגבל בכמותו לאורך כל היממה. ברגע שחתול כבר סובל מהשמנת יתר, וזה משהו שהווטרינר צריך להתריע עליו ולומר אותו, לא בתור בעלים להחליט את זה, אלא כן לקחת לבדיקה אצל וטרינר. חתול שסובל מהשמנת יתר, אפשר ורצוי להעביר אותו למזון יהודי להורדת משקל. זה צריך להיות מזון יהודי, לא כדאי פשוט להוריד את כמויות ההזנה היומיות של המזון הרגיל, בגלל שזה יכול לייצר חסרים תזונתיים. חתול יכול פתאום לא לקבל את, נגיד, את מלוא מנת החלבון שהוא צריך ליום. וברגע שעושים את זה עם מזון יהודי, בעצם ככה מבטיחים שהצרכים התזונתיים יישמרו. עוד משהו שהוא מאוד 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 חשוב בחתולים, שאנחנו רוצים להוריד אותם במשקל, הירידה במשקל חייבת להיות מאוד מאוד הדרגתית. חתול שמן... אנחנו עושים את זה, את ההחלפת אוכל הזו? קודם כל, החלפת אוכל בכלל בחתולים חייבת לעשות בצורה מאוד הדרגתית, על פני 7 ימים לפחות. כל פעם מוסיפים קצת יותר מהמזון החדש וגורעים קצת מהמזון הישן. אבל התחלתי להתייחס לירידת משקל, וזה מאוד חשוב. חתול שמן שירד מהר מדי במשקל יכול לפתח מחלה קשה עד כדי סכנת חיים, בעצם מחלה שנקראת מחלת הכבד השומני. לכן, כשמחליטים להוריד משקל לחתול, זה חייב להיות עם פיקוח וטרינר, עם שקילות אדירות, כדי לשמור על זה שקצב ירידת המשקל הוא מאוד מאוד איטי. תודה רבה. אז אחרי שביססנו שגרת האכלה נכונה, חשוב גם לשמור על כושר. דוקטור עופרה גלילי, אנחנו חוזרים אלייך. תקשיבי, שלופי, החתול שלי הוא חתול שמן בן 12. איך אפשר לעודד אותו להוציא אנרגיה, ובכלל לעודד חתול לעשות איזושהי פעילות? אז זה דבר מאוד חשוב, יש לנו חיה שהיא חיית בר במקור, הביות פה הוא לא הושלם בניגוד לכלב, וצריך להוציא לה הרבה מאוד מרץ ואנרגיה. אז יש לנו כל מיני קטגוריות של דרכים לעשות את זה. קטגוריה אחת זה צעצועי אוכל, שדיברתי עליהם קודם, שהחתול יפעיל את עצמו, כאילו הוא היה בטבע, הוא צריך לצוד את האוכל ולחפש, זה מאוד חשוב. אפשר או לקנות, או גם יש המון אתרים של DIY, do it yourself, לעשות לבד כל מיני בקבוקים, לעשות עם חורים ולשים אוכל ולהפעיל את החתול. זה דבר אחד. דבר שני, שסוג של השערה סביבתית, זה פעילות פיזית. כל מיני מקומות שהוא צריך לטפס, או מדפים שהחתול צריך לעלות ולרדת, או אזורים שהוא צריך לשרוט, גם יוצאים מרץ, גם אנחנו נותנים לו דרך לבצע את הרפרטואר הטבעי של שריטה, קופסאות קרטון, אפשר לעשות המון דברים בצורה עצמאית ולא חייבים לקנות. אז זה דרך אחת, פעילות פיזית, השערה סביבתית, דרך נוספת זה השערה של אוכל שהיא גם הוא מוציא מרץ תוך כדי, וכמובן גם מפעיל, זה כמו סודוקו כזה, פתרון בעיות, שזה גם מתאים לחיות מבוגרות. אבל הדרך להנגיש את החוץ לבית ולעשות כמה שיותר הפעלות לחתול שלא ישתעמם ויוריד במשקל. טוב, נתת לי הרבה רעיונות, מקווה שיזרמו איתי בבית, תודה רבה עופרה. טוב, יש לא מעט מיתוסים סביב נושא התזונה אצל חתולים. אז בואו נעשה קצת סדר בקערה ונלמד מה ניוז ומה לגמרי פייק ניוז. מיתוס ראשון, כשאתם רוצים לפנק את החתול שלכם, תנו לו שמנת. די, מספיק עם זה, זה פייק ניוז הכי שחוק. רוב החתולים רגישים למוצרי חלב בכלל. לכן אסור, אם אתם רוצים לחסוך מהם כאבי בטן, אל תתנו להם לשמור על השמנת.
מצד שני, אסור לתת לחתול בצל. ניוז, בצל, שום, קרישה, רעילים מאוד לחתולים. אם החתול שלכם יאכל אותם, הוא ייכנס למצב של אנמיה. והם לא היחידים, אסור להאכיל חתולים גם בעגבניות ירוקות, תפוחי אדמה, לא מבושלים ושוקולד. מיתוס שלישי, חתולים הם חיה מדברית ואין להם תחושת צמא. פייק ניוז, חתולים לא באים מהמדבר. מחקרים מצאו שחתולים, כמו חיות אחרות, שותים כדי לשמור על כמות נוזלים מאוזנת בגוף. חתולים שאוכלים מזון רטוב צורכים פחות מים. הגיוני סך הכל. מיתוס רביעי, אסור להכניס שושנים לבית עם חתולים. אסור ממש! הצמחים ממשפחת השושנים מאוד רעילים לחתולים, ולכן חשוב להימנע מלגדל אותם בבית עם חתול. הנה, גם אני לומדת דברים חדשים. מיתוס חמישי, חתולים לא אוהבים מתוק, פשוט כי הם לא תואמים אותו. ניוז. חוש הטעם של החתול פחות מפותח ביחס לכלבים. למשל, הסברה היא שהם לא תואמים בכלל את הטעם המתוק, לכן ממש הצורך להציע לחתול שלכם קינוח בסוף הארוחה. יותר קינוח בשבילי. יש הרבה שאלות סביב תזונה של חתולים, וזה הזמן לקבל תשובות מהמומחים באולפן. אתם מוכנים? אתם תחכו רגע. והנה אני על זה. בועז ממשמר השיבה כותב לנו, החתול שלי אחרי סירוס, האם אני צריך להחליף לו אוכל או להמשיך עם האוכל שהוא רגיל אליו? טל, אליך. אז ככה, בועז, בעיקרון מומלץ להחליף את המזון. כמובן, כמו שעינת ציינה קודם, החלפה של מזון נעשית בהדרגה, במהלך של שבוע ימים לפחות. ובאמת כדאי להחליף למזונות לחתולים מסורסים. מזונות של חתולים מסורסים גם מכילים פחות שומן. אנחנו יודעים שחתולים מסורסים יש להם נטייה להשמנה. מעוקרות גם יש להם נטייה להשמנה, ולכן אפשר לחפש את הנושא הזה גם שמה. ובנוסף, מזונות לחתולים מסורסים, ישנם מזונות חתולים מסורסים שבהם יש תוספי מזון ששומרים על חומציות השתן, כך שלא ייווצרו אבנים בדרכי שתן התחתונות. ולכן חשוב גם מבחינה זאת לזכרים לחשוב על מזונות גם למסורסים, לעבור למזונות כאלה. תודה רבה, טל. השאלה הבאה קשורה להתנהגות. רגע. שירה מגליליאם שואלת, החתולה שלי לא מסכימה לאכול, ניסיתי כבר כמה סוגי מזונות, מה לעשות? אופרה, נראה לי שזה בשבילך. דבר ראשון, עם הכובע של הווטרינר צריך לשלול שלא מדובר בבעיה בריאותית. זאת אומרת, בדיקה, אולי גם בדיקות דם, והדבר יכול להיות גם משהו סביב הפה, אולי איזה פצע או איזה שן רקובה. אחרי ששללנו את זה, אנחנו צריכים להיכנס באמת לעניין של להפוך את האוכל לדבר יותר חיובי. הדברים רגילים זה כמו לשים איזה רוטב, אולי לשים בזה צעצוע שיהיה יותר מעניין, לפעמים אפשר לשים קצת אוכל רטוב על השפם, ואז החתול מלקק. אבל אם חתול בניגוד לכלב, אנחנו, אם יום-יומיים החתול לא אוכל, חייבים ללכת לווטרינר, ויש גם תרופות שמעודדות תיאבון, אחרי שהוא שלל כמובן בעיה רפואית. אי אפשר לתת לחתול לאכול מתי שהוא רוצה, אם יומיים הוא לא אוכל, חייבים עזרה וטרינרית. בניגוד למצב עם כלבים, שהרבה פעמים אומרים צאו והכלב יאכל. פה לא. אבל אם אנחנו נזכור, אנחנו רוצים כדי למנוע את הבעיה הזאת, להרגיל את החתול עד חצי שנה למגוון מזונות. תודה רבה, אופרה. שאלה אחרונה להפעם. נמרוד מתלמונד כותב, החתולה שלי לא שותה כמעט. עינת, איך אפשר לעודד חתולים לשתות? חתולים הם אכן לא שתיינים גדולים, וזה קצת חבל, כי באמת כדאי לעודד אותם לשתות יותר. זה יכול למנוע בעיות בדרכי השתן התחתונות, ולפעמים אפילו בעיות בכליות. אז דרכים לעודד שתייה הם קודם כל להציע מזון רטוב. מזון רטוב מכיל יותר לחות, ולכן מגביר צריכת מים. עוד דרכים זה להציב מספר קעריות בבית, בכל מיני מקומות, וגם להשתמש בקעריות מחומרים שונים. יש חתולים שיעדיפו קערית זכוכית, יש חתולים שיעדיפו, כן, קערית אלומיניום, אז לתת להם כמה אפשרויות. דרכים נוספות זה להוסיף קצת מי טונה, או קצת מי חזה עוף, לתוך קערת השתייה. זה ייתן ארומה קצת למים, ויכול גם לעודד אותם לשתות יותר. ודרך נוספת שהרבה פעמים עוזרת, כמו אצל שלופי, הרבה חתולים אוהבים מים זורמים, אז אפשר לקנות מזרקת מים, ואז יש להם כל הזמן מים זורקים. אופרה, בהקשר הזה, אילו סיבות התנהגותיות יכולות לגרום לחתולה של נמרוד להימנע משתייה?
יכול להיות שהייתה איזה טראומה, למשל במקום, זה יכול להיות אחת מהסיבות, או שהחתול קיבל מכה מהכלי תוך כדי שתייה, או שנפל משהו ליד, הם מאוד רגישים. יכול להיות שהוא ראה השתקפות שלו, השתקפות של אור מאחור, משהו שגרם לו להירתע מהמקום. אז אחת האופציות היא באמת להפוך את זה, החוויה של השתייה לחוויה חיובית, שזה מתכתב עם רוב הטיפול בבעיות התנהגות שאנחנו דוגלים בהם, להפוך את הכל חוויות חיוביות, לשים את הקערה במקומות שונים, לנסות אולי קערה מחומרים שונים, ולהפוך, כמו שעינת ציינה קודם, להפוך אולי את חוויית השתייה לחוויה יותר חיובית, עם נוזלים יותר אטרקטיביים שאחר כך אפשר למהול. היעד הוא לנסות לאתר מה הייתה הבעיה, לא תמיד אפשר, ולנסות לתקן על ידי להפוך את השתייה לחוויה חיובית, בהתאם לביצוע של החתול. החתול שלי בכלל שותה רק מהברז. בהחלט אפשר, יש חתולים שאוהבים מים זורמים, זו אחת האופציות שאפשר לתת לטפל בבעיה, וגם כשאנחנו נותנים לבעלים עצות ראשוניות, זה אחד הדברים שאנחנו יכולים להמליץ, שהחתול רק מגיע הביתה, לתת לו מגוון אופנים של שתייה, ואז אנחנו נראה באמת מה הוא מעדיף. תודה רבה, אופרה, אני מבטיחה לא להפריע לך יותר להפעם, להתראות. אז אתם ראיתם את החתול שלי, ידוע שבעלים של חיות מחמד אוהבים להשוויץ בתמונות, אז קדימה, של מי זה? דברו איתי. זו בלה, הכלבה שלי. בת כמה היא? היא בסביבות 10-11. איזה הורסת, וזה, בוא נראה. זה אדון ג'ף, זה החתול שלי, והוא בן 3.5. איזה חתיך, בוא נראה עכשיו מה קורה פה, של מי זה? זה טוי טוי שלי. בן כמה הוא? בן 12. איזה זן זה? זה הוא מלטז. זה חמוד. ובוא. וזו בייליס, הרכישה החדשה שלנו. זה הרכש החדש, איזה כיף לכם, גורים, איזה כיף. זה שלי, החתיך שלי. הגענו לסוף התוכנית, זה אף. בשתי התוכניות בהן עסקנו בעולם החתולים, ריכזנו עבורכם את האינפורמציה החשובה והמקצועית ביותר לגידול חתולים בריאים ושמחים בכל שלב בחיים. נגענו גם בפתרון בעיות התנהגותיות. תשובות לשאלות נוספות נמצאות באתר פורין הישראל, שם תוכלו לקבל ייעוץ אישי מווטרינר בכל שאלה שיש לכם בנושא תזונה. כנסו ממש עכשיו לעמוד הפייסבוק של פרופלן ותוכלו לגלות אם זכיתם באוכל מתנה לחצי שנה עבור החתול שלכם. זו מתנה מדהימה. תודה למומחים שליוו אותנו, דוקטור עינת יס ודוקטור טל שפיצת באולפן ודוקטור אופר גלילי מהקליניקה, ותודה גם לכם. יאללה, להתראות, ביי. בקיצור,